שלום, אני שמחה שאנחנו נפגשות פעם נוספת. אני לירן יקוטי, מאמנת רוחנית, מתקשרת ומטפלת בשיטת פילינג רוחני לגוף וללב. אני שמחה שאת מחפשת לעשות את השינוי בחיים שלך, ואני יכולה לעזור לך בכך, כפי שתראי, גם בסיפור של רחלי, שאותו אני רוצה לספר לך עכשיו. רחלי היא אישה מיוחדת בת 40 מפתח תקווה, בעלת עסק עצמאי בתחום של הפקת אירועים, נשואה עם 3 ילדים. הגיעה אליי לטיפול כשהיא סובלת מכאבי גב וצוואר, ולפעמים גם חווה קוצר נשימה ומחנק. רחלי רצתה טיפול מגע מרפא כדי לשחרר את הכאבים שלה בגב. עבדתי על שחרור השרירים והפגת המתח שהיה בגוף של רחלי, בשיטות שונות של עיסוי המשולב בטיפולים אנרגטיים. כמו שתמיד קורה, תוך כדי המגע, קיבלתי גם מסרים בתקשור עבור רחלי, הצעתי לה לשמוע אותם, והיא הסכימה. רחלי פתאום נפתחה, מה שהיה עבורה לא צפוי. היא לא הייתה רגילה להיפתח, וזה קרה בתגובה למסרים שהעברתי לה. רחלי התחילה לשתף אותי בדברים שהציקו לה באמת. היא סיפרה לי שהלחץ והמתח הקבועים שלה הם תמיד בענייני כסף ופרנסה. היא ובעלה שני עצמאים, ההכנסות שלהם לא יציבות, והרבה פעמים הם מגיעים למצבים של חובות גדולים וקושי לעמוד בתשלומים השונים. רחלי גם הרגישה מתח מאוד גדול בעבודה. מצד אחד היא הייתה מותשת ופשוט כבר לא היה לה כוח וחשק להשקיע, לעבוד ולהתקדם. ומצד שני היא הייתה בלחץ מתמיד מכך שהיא חייבת לעבוד קשה כדי להביא כסף הביתה, והיא פחדה לאבד שליטה על החיים שלה. התקפי החרדה, התסכול והעצבים של רחלי יצאו כמובן גם בבית על בעלה ועל הילדים. רחלי הרגישה שאין לה באמת את מי לשתף בקשיים שלה. בעלה לחוץ בעצמו עם העסק שלו, ואין לה עם מי לחלוק את הפחדים שלה בלי לקבל תגובה של עוד לחץ, עוד ביקורת, שאלות קשות או עצות שלא ממש עוזרות לה. כל זה גרם לה להסתגר בתוך עצמה. היא הרגישה שהיא פשוט לבד ואין לה תמיכה, שהיא מתנהלת כמו רובוט מיום ליום, בתחושה של חוסר אונים. ואלה ממש לא החיים שהיא יכלה לעצמה. רחלי ניסתה לטפל בהתקפי החרדה שלה באמצעות כדורים. היא הרגישה שהיא הולכת סחור והשיפור לא מגיע. חברה טובה של רחלי המליצה לה לנסות משהו אחר ממה שהיא הכירה. לפני שרחלי התקשרה אליי, היא נכנסה לאינטרנט ומצאה כתבה שבה אני מספרת איך שיטת הפילינג שלי, שהוא קילוף שכבות הלב, הנפש והנשמה, עוזרת לנו להתמודד עם חרדות ופחדים קיומיים. היא הבינה שזה בדיוק נוגע לה, הרימה לי טלפון, וכך נפגשנו. רחלי לא הבינה למה היא לא מצליחה לקחת את עצמה בידיים, להשתלט על החרדה ולהיות יותר מציאותית ועניינית. החרדה השתלטה לה על החיים וקבעה את המעשים שלה, והיא לא צריכה להבין למה זה קורה לה. הסברתי לה שהאינטנסיביות של החיים גורמת לרובנו להתמודד עם מתח ומרוץ, שלפעמים נראים אינסופיים, ובאופן טבעי זה מעלה אצלנו את מפלס הפחד והדאגה. עוד הסברתי לה שהפחד שלנו הוא תגובה טבעית שאנחנו פיתחנו כבני אדם, כתוצאה מאיך שחינכו אותנו וכתגובה על דברים שחווינו בעבר, בילדות המוקדמת ואפילו מגלגולים קודמים. וכמו שפיתחנו את הפחד, באותו אופן אנחנו יכולים גם לשתול בתוכנו אמונות חדשות שיפיגו אותו. העניין הוא שבדרך כלל אנחנו צריכים עזרה בתהליך כזה, כי לא טיפלנו בפחד שלנו הרבה מאוד שנים, ובינתיים הוא התנפח והפך לתמידי ומוגזם. כשהפחד שלנו לא מטופל, אנחנו חשים אותו באופן קיצוני ומופרז, לגמרי לא הגיוני, ולמעשה יש לנו תחושת איום מבלי שבכלל קיימת סכנה ממשית, ואנחנו מרגישים צורך אז לברוח, למרות שלפעמים אנחנו אפילו לא יודעים לאן ואיך. במקרים כאלה, הפחד הקיצוני הזה גורם לנו לחוות את הסבל באופן פיזי בגוף שלנו. ואז אנחנו מסתובבים עם כאבי שרירים, כאבי גב וצוואר, כאבי בטן, כאבי ראש ומיגרנות. יש כאלה שזה מתבטא אצלם בשלשולים, דפיקות לב, לחץ בחזה ובבטן, זרמים בידיים וברגליים, הזעה, צמרמורות ורעד, וכל זאת מבלי שבכלל נבין מה הסיבה. כשהפחד משפיע בצורה כזאת, הוא פשוט משבש לנו את החיים. הוא יוצא מכלל שליטה ופוגע ביכולת שלנו להתמודד עם הבעיות האמיתיות של החיים. אנחנו פשוט מוצפים בפחד, ואז
מופיעות להן גם מחשבות של חרדה, שהכל הולך להיות רע ושחור, ושדבר נוראי עומד לקרות. גם המחשבות האלה מציפות אותנו ולא נותנות לנו מנוח. הן יכולות להופיע ברמה נמוכה, אך מציקה, ולפעמים גם בהתקפים. הן מופיעות גם במהלך היום וגם לפני או תוך כדי השינה. ואז נוצר מעגל סגור. חוסר האונים שלנו מביא אותנו לנסות לשלוט בכל מה שסובב אותנו ולפצות על החרדה. וכשזה לא עובד, אנחנו מגבירים את הניסיון שלנו להיות בשליטה. וחוזר חלילה, ללא הצלחה. זהו למעשה מצב שבו אנחנו מצד אחד מודעים לכך שהחרדה היא לא רציונלית ולא מוצדקת, ומצד שני אנחנו פשוט לא מצליחים לשלוט בה. החרדה היא זו ששולטת בנו. זה כמו אצל אנשים שיש להם פוביה מכניסה למעלית. הם יודעים טוב מאוד שנדיר שהמעלית ייתקע ואלפים עולים ויורדים במעלית כל יום, ובכל זאת הם עדיין יחוו מצוקה אמיתית כשהם צריכים להיכנס למעלית ויעדיפו לעלות ברגל. באותה צורה, גם מי שסובל מחרדה לא מוצא שום הקלה בהסברים שפונים להיגיון או בסטטיסטיקה. רחלי הייתה בשלב שבו כבר לא היה לה כוח להמשיך בחיים כפי שהם, והיא רצתה להגיע לשינוי המיוחל. התחלנו יחד בתהליך של פילינג רוחני לגוף וללב. מה שאנחנו עושות בתחילת התהליך זה לברר את החוויות הטראומטיות שהיו לנו, אם היו, שמשפיעות עלינו עד היום. מה שעלה בתהליך שלי עם רחלי, זה שרחלי גדלה בעוני, וכילדה היא נאלצה להסתפק במעט שההורים שלה הצליחו לתת לה. אחת החרדות הקשות של רחלי הייתה מכך שגם ילדיה חווים כעת חוויה של מחסור כלכלי, והיא כל כך הרגישה אשמה בגלל זה. רחלי סיפרה לי שבגיל צעיר אמא שלה עזבה את הבית ונעלמה מהחיים שלה, ועד היום היא לא יודעת מה הסיבה. זה מתקשר לכך שרחלי פיתחה חרדה עצומה ממוות, כי אם יקרה לה משהו, בעלה וילדיה היו מסכנים, וילדיה גם יצטרכו להתמודד עם דברים לא טובים, כי לדבריה העולם מגעיל. רחלי גם פחדה שאם תמות, אף אחד לא יזכור אותה, ולא תהיה לה משמעות יותר בעיני אף אחד. במהלך התהליך שרחלי עברה, עסקנו בקושי שלה לשתף אחרים בבעיות שלה ובפחדים שעומדים מאחורי הדפוס הזה. רחלי סיפרה לי שבילדות שלה היו מקרים רבים שהרגישה מושפלת, ותחושת ההשפלה חזרה על עצמה גם בשלבים מאוחרים יותר בחיים שלה. כך שעד היום אין לה חברות, והיא גם לא מעוניינת שיהיו לה חברות. התהליך שעשינו הביא לכך שרחלי פשוט התחברה לעצמה. היא הבינה שבעצם היא חוששת ממה שיחשבו עליה, והיא הבינה שהיא משקיעה כמות עצומה של אנרגיה בלייצר תדמית לא אמיתית, וכמה בדידות היא חובה בגלל זה. מה שעשינו זה בעצם פילינג רוחני ותהליך עמוק שהביא את רחלי לכמה תובנות ששינו לה את החיים. לגבי הכסף והתחרותיות, רחלי הבינה שהיא מקנה באנשים אחרים בגלל הזלזול שחוותה ובגלל העוני שחייתה בו. שניהם חוויות טראומטיות מהילדות שלה. וזה מה שגרם לה לא לאהוב את עצמה כאישה בוגרת ולהרגיש לא שלמה, לא אמיתית. בנוסף, היא הבינה שכל המחשבות על האין מביאות אותה לחוסר ביטחון ביש. שזה שהיא כל הזמן מודאגת וחוששת לגבי פרנסה ובלחץ תמידי לגבי מה יקרה אם לא ייכנס עוד כסף, גורם לכך שהיא שוכחת לחשוב על כל הדברים שכן הצליחה להשיג בחיים שלה. בתהליך שעשינו, רחלי הבינה שאין לה צורך לרדוף אחרי כסף ואין לה צורך להעמיד פנים שהיא מישהי אחרת ממה שהיא. היא הבינה שאם היא לא תהיה רחלי האמיתית, היא אף פעם לא תוכל להיות בתקשורת טובה עם הסביבה שלה. לגבי החרדה, רחלי הבינה מה גרם לה להתקפי החרדה ולהרגיש תקועה בחיים שלה. היא קיבלה כלים לזהות מה קשה לה ואיך להתמודד עם התקפי החרדה שלה. עשינו את זה בעזרת טכניקות שונות של דמיון מודרך, הילינג אנרגטי, נשימה מודעת, תטא הילינג, מדיטציה, חשיבה חיובית, וכך חשפנו את אמונות השורש והפחדים שישבו בתת המודע שלה ופשוט שחררנו אותם. במקומם הטמנו אצל רחלי אמונות מחזקות שיוכלו לקדם אותה בחיים. יצרנו אצל רחלי שינוי חשיבה, והיא קיבלה כלים מעשיים כדי שתוכל במהלך חיי היום-יום להרגיע את עצמה בסיטואציות מלחיצות ולהחזיר לעצמה את השליטה. הכלים האלו עזרו לה להתמקד במחשבות מאוזנות יותר, להסתכל על הדברים באופן מציאותי יותר ולשלוט בתגובות שלה למצבים שזיהינו שהם טריגר להתקפי החרדה שלה. די מהר, רחלי החלה לחוש בשינוי שחל בה.
לאחר כמה פגישות היא דיווחה שהצליחה לישון שינה רציפה ואיכותית ללא הפרעות. ההצפה הרגשית שהיא חשה בעבר פחתה, היא הרבה יותר רגועה, וכאבי הגב והצוואר פחתו בצורה משמעותית. רחלי למדה לשחרר, להבין ולקבל באהבה שיש דברים שהם לא בשליטתה, והיא הבינה כי הכל מדויק לה. נוצרה אצלה פתיחות והיא למדה לשתף אנשים אחרים בתחושות שלה, בפחדים ובכאבים שלה וברצונותיה האמיתיים. רחלי הרגישה שסיימה פרק בחייה שכבר הייתה צריכה לסיים מזמן. חזרה אליה תחושת המסוגלות, הביטחון הפנימי במי שהיא וביכולת שלה להתמודד. השתפרו פלאים וגם החזירו לה את שמחת החיים, היצירתיות והכלילות. זה השפיע על כל המעגלים בחיים שלה, על האווירה בבית, על הקשרים החברתיים וגם על העשייה בעסק שלה שהפכה למענה ומכניסה. היום, כמה חודשים אחרי שסיימה את התהליך, רחלי צומחת, ואיתה צומח גם העסק שלה, שגדל בכמות הרווחים וגם בכמות הלקוחות וגם בכמות העובדים. רחלי גם עשתה שינוי במגורים שלה, היא ומשפחתה עברו לבית שחלמה עליו ושזימנה אותו לעצמה בתהליך שעברנו דרך חשיבה חיובית. היום היא נושמת לרווחה, מסופקת ומאושרת בחלקה. אתגרים חדשים הופיעו ולבטח עוד יופיעו בחיים של רחלי. זה חלק מתהליך הצמיחה וההגשמה שלה. ההרגשה שהיא אהובה ואוהבת ותחושת המסוגלות להתמודד עם הדרך החדשה שהיא עוברת, הופכת כל קושי לאתגר. אם גם את רוצה לשנות את החיים שלך, להפסיק לדאוג לכסף ולהתמודד עם התקפי החרדה שלך, אני מזמינה אותך להירשם בטופס שלמטה כדי לקבוע איתי שיחה אישית. אני לירן יקוטי ואני מחכה לך כדי לעזור לך לעשות את השינוי שאת רוצה בו.